ורבותיי, אני רוצה ברשותכם להגיד איזה רעיון על פרשת ויצא בסייעתא דשמיא. רעיון ששמעתי לפני 15 שנה, 16 שנה בערך בישיבה. אני חושב שהוא רעיון מאוד מאוד אמיתי, ורוצה לשתף אתכם בו. יש מדרש, במדרש כתוב שיעקב אבינו דמות פניו חקוקה בכיסא הכבוד. יש למעשה ארבע חיות שמקיפות את כיסא הכבוד, ארבע דמויות. דמות אחת זה פני אריה, דמות שנייה היא פני שור, דמות שלישית פני נשר, דמות רביעית פני אדם. בעצם כל בעל חיים הוא מאפיין את המלך שבאותו זן בבעלי החיים. כלומר, נשר הוא מלך העופות, ואריה הוא מלך החיות, ושור הוא מלך הבהמות. בעצם בכל שלושת החיות יש את המובחר, את המלך של אותו זן של בעלי חיים. יעקב אבינו הוא בעצם בכיר המין האנושי, שהיה עד אז, הרמב״ם כותב שמשה רבנו היה כבר יותר גדול, כי יעקב בחר לו יה, ישראל לסגולתו, יעקב אבינו נקרא בכיר האבות. אז הדמות של הפנים שלו חקוקה תחת כיסא הכבוד, כמישהו בכיר המין האנושי. יש רמז בתוך הפרשה לדבר הזה. כתוב שיעקב אבינו מתעורר מהחלום שלו, בעצם שזה היה נבואה, והוא אומר, אכן יש השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. אומר בספר עוללות אפרים, אכן זה אותיות א' חפנון, שהן מסמלות אריה, כרוב זה שור, ונשר. אכן יש השם במקום הזה. זה ידעתי, זה למדתי כשלמדתי עם אבא שלי יצחק, כשלמדתי את מעשה מרכבה, ידעתי שיש אריה כרוב נשר. ואנוכי, שגם אני שם, לא ידעתי. את זה לא ידעתי שגם הפנים שלי נמצאות שם. דרך אגב, אנוכי זה אריה כרוב נשר יעקב. אז אנוכי לא ידעתי. דמות פני יעקב אבינו חקוקה תחת כיסא הכבוד. שאל תלמיד חכם גדול שהגיע לישיבה שלנו לדרוש, קוראים לו הרב גולדבלט, הוא שאל שאלה. הוא אמר, למה כתוב שדמות פני יעקב חקוקה תחת כיסא הכבוד? הרי השם היותר נבחר של יעקב זה ישראל. ועד רבה, מהרגע שהוא נהיה ישראל, נאמר בו כי שרית עם אנשים, עם אלוקים ועם אנשים, ותוכל. אז היה צריך להיות שהפנים של יעקב אבינו, שהפנים שלו כישראל חקוק בשמיים. לא הפנים שלו כיעקב. כשהוא היה יעקב, זה היה מצב של עקב כל הזמן. אח שלא רוצה להרוג אותו. אליפז בא שודד אותו. הוא בורח ללבן, חווה גלויות. אצל לבן, הייתי ביום החלה נחורב, קרח בלילה. רימה אותו, החלף את המזכורתי 10 מונים. החליף לו את האישה הזו באישה הזו. יעקב אינו סבל הרבה בזמן שהוא היה יעקב. אחרי שהוא נהיה ישראל, זה כיסרית, אז הפוך, זה הדמות שצריך לחקוק תחת כיסא הכבוד. אמר הרב דבר יפה, אמר תדע לך שמי שחוקקים אותו בשמיים תחת כיסא הכבוד, זה לא בימים שאתה ישראל, זה דווקא בימים שאתה יעקב, זה בימים שאתה חווה את הגלויות ואת הקשיים ושמרמים אותך ושרודפים אותך ושקשה לך, אלו הימים שבורא עולם רואה שאתה עמל ואתה מתאמץ ואתה מתייגע כדי לעבוד אותו, ואת הימים האלה הוא חוקק תחת כיסא הכבוד. אלה הם הימים שמסנגרים עליך, אלה הם הימים שנחקקים לך אחרי 120, הימים שהתאמצת. ידוע, יש מחברים רבים שחיברו כמה ספרים, או בשס או בהלכה, והרבה פעמים רואים הבדלים בין החיבורים. מהמפורסמים שבהם זה בא לקצות החושן, כשהוא כתב את הקצות החושן, והוא כתב עוד ספר שנקרא אבני מילואים, הוא כתב את זה על אבן העזר ואת זה על חושן משפט. ומי שרגיל בספרים האלו, הוא רואה שיש הבדל גדול בין הקצות החושן לאבני מילואים. יש הבדל. הקצות החושן הוא מקיף הרבה יותר, נכנס לעיונים והגדרות מאוד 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 עמוקים, שלפעמים בתוך אבני מילואים לא נמצאים. ושמעתי שפעם שאלו את בעל הקצת החושן, האם הוא גם הוא הרגיש בהבדל בין החיבורים, והוא אמר שכן. והוא אמר שהתקצות החושן הוא כתב שהוא היה בעניות מחפירה, והוא מסר נפש כדי לכתוב כל אות בספר הזה. הוא למד תורה מתוך עוני שאי אפשר לתאר במילים. ואת האבני מילואים הוא כתב אחרי שהוא קיבל איזה מינוי וקצת התרווח לו יותר בפרנסה, והוא אומר זה תורה שלמדתי באף, רואים את ההבדל. יש גם הבדל, יש עוד מחבר, בעל השאגת אריה. הוא
כתב שוט שאגת אריה, הוא כתב ספר תורי אבן. וגם שם רואים הבדל בין השאגת אריה לתורי אבן, בהיקפים, בעיון, בחקירה, והפלפול בדברים. רואים הבדל, וגם השאגת אריה אמר את זה, שזה תורה שלמדתי באף. מה שהוא חיבר את השאגת אריה, זה היה ימים קשים בחיים שלו. מי שרגיל בלימוד חושן משפט, מכיר את החיבור של השח. השח, בחושן משפט יש סימנים מסוימים שאתה רואה טורנדו. מי שפתח, למד פעם בחיים שלו סימן קפאי עם שח, כנראה שלא פתח יותר שח בחיים. ים של דפים, עשרות של דפים, פירוק של סוגיות ושיטות ראשונים, פשוט לא יאומן, לא נגמר לו הדיו. פשוט מערכה על מערכה על מערכה על מערכה. ויש סימנים שהשח כותב, עיין מה שכתב בסמה ודלו קבח. ועיין מה שכתב בסימן קוף פי ג' כל מיני משפטים קצרים כאלה. והשח ידוע, הוא כותב את זה באחד מהסימנים, שאת זה כתבתי בזמן שהייתי בורח מפני הרודפים אותי, וזה כתבתי בזמן שהיו לי איסורים קשים, וזה כתבתי בזמן שהייתי תרוד. ואתה רואה, יצאו שם, זו תורה שלמדתי באף, תורה מאוד מאוד מיוחדת. הרבה גדולי עולם, השם שלהם נחקק דווקא בהיסטוריה כולה, דווקא בזכות הימים שלהם קשה. אחד מגדולי המחברים המפורסמים, בעל המגן אברהם. המגן אברהם זה ספר שנלמד כל הדורות בכל המקומות שלומדים שולחן ערוך אור החיים. המגן אברהם, היה לו כזו עניות מחפירה, שהוא כתב את המגן אברהם, שחלק מהכתבים שלו לא מצאו על הגיליונות. ורק קרובים ביותר שלו ידעו איפה זה נמצא, מצאו את זה ככיתובים על קירות הבית שלו. כי כבר היה לו שלב שנגמר לו הנייר. הוא היה כותב על הקירות של הבית שלו חלק מהסעיפים קטנים. ומשם עשו את ההשלמות של המגן אברהם. איזה עניות. ומה זה מגן אברהם? מאות שנים נלמד בכל המקומות. חיבור מופלא ביותר. אי אפשר לזוז בלי מגן אברהם. דווקא כן, הזה שלא היה לו דף לקנות, תורה שלמדתי באף. אף חוכמתי עמדה לי, אומר שלמה המלך בקהלת. אומרים חז"ל באלקוט שמעונית, זה תורה שלמדתי באף, זה דבר שנחקק לנצח נצחים. אתה יודע מי הדמות פנים שנחקקה מתחת כיסא הכבוד? דווקא יעקב, לא ישראל. זה תורה שלמדתי מתוך קושי, מתוך מסירות, מתוך ויתור על תענוגות עולם הזה. על דברים אחרים שהייתי יכול לעשות, על רווחים כלכליים, על כבוד שהייתי יכול לצבור, מתוך קושי, מתוך גידול ילדים, מתוך עזרה בבית, מסרתי נפש ובאתי ללמוד, זה תורה שנחקקת לנצח נצחים, זה תורה שאין לה תחליף. הוא אמר איזה דבר יפה נוסף, אחד מהשמנים שלא מדליקים בהם נרות שבת, כתוב אין מדליקין, אחד מהשמנים זה בשמן קיק. אומר הברטנורה, מי זה שמן קיק? זהו קיקיון דיונה. ככה אומר הברטנורה. כלומר, יש איזה צמח שנקרא קיקיון, שזה הקיקיון שגדל ליונה, יונה הנביא, וכתוב שעשה לו צל, ואחרי זה בין לילה היה, בין לילה עבד. השמן קיק הזה הוא פסול להדליק ממנו נרות שבת. אז בפשטות, מה שמסבירים הראשונים, פשט של הדברים, למה לא מדליקים בשמן קיק? כי הוא שייך למשפחה של שמנים שאו עושים ריח רע, ואז ממילא זה מבטל עונג שבת, או שהשמנים לא דולקים יפה, לא נתפסים יפה על הפתילה, ואז יש סכנה שמייחבא, כי הוא רואה את האש משתוללת. אז יש סיבות פשטניות למה אסור להדליק עם זה. אבל אמר הרב דבר יפה. כתוב שתלמיד חכם הוא בחינת שבת. ושבת היא גם בחינה של עולם הבא. כתוב ששבת היא 1/60 מעולם הבא. אז בעצם השבת היא סמל לכל עולם הנצח של הבן אדם. שבת היא מעין עולם הבא. אמר הרב, תדע לך, מי שרוצה באמת לזכות להיות בן העולם הבא, וכן מי שרוצה להיות תלמיד חכם שהוא בחינת שבת, אין מדליקים בשמן קיק. מה התכונה של שמן קיק? שבין לילה היה ובין לילה עבד. דבר שבא לך בחיים בין לילה, הוא לא שייך לשבת, הוא לא יכול להביא לך עולם הבא, הוא לעולם לא יעשה אותך תלמיד חכם. אין דבר שבין לילה זכית בו, זה ככה בקלות, בא בקלות, בזריזות, בלי עמל, בלי הגיעה, וזה יביא אותך לעולם של נצח. דווקא הדברים שעמלת עליהם קשה, דברים שלקח לך זמן להשיג אותם, הם הדברים שנחקקים שהם שלך לנצח נצחים. אין מדליקים בשמן קיק. קיקיון דיונה לא שייך לשבת.
עם דבר שבין לילה בא ובין לילה הולך, אם זה לא נהיים תלמיד חכם, אם זה לא בונים עולם של נצח. כדי לבנות עולם של נצח צריך להתייגע ולהתאמץ. יש רמב״ם יפה יפה, הרמב״ם כותב בהלכות תלמוד תורה פרק ג' על אחריות ב', אומר הרמב״ם, אין דברי תורה מתקיימים אלא במי שמרפא עצמו עליהם, סליחה, אין דברי תורה מתקיימים במי שמרפא עצמו עליהם, ולא באלו שלומדים מתוך עידון ומתוך אכילה ושתייה, אלא במי שממית עצמו עליהם, ומצייר גופו תמיד, ולא ייתן שינה לעיניו, לאפאפיו תנומה. אמרו חכמים דרך רמז, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו בעולי החוכמה. וכך אמר שלמה בחוכמתו, אף חוכמתי עמדה לי, חוכמה שלמדתי באף, היא עמדה לי. ממשיך הרמב״ם ואומר, אמרו חכמים, ברית קרוטה, שכל היגע בתלמודו בבית הכנסת, לא במהרה הוא משכח. וכל היגע בתלמודו בצנאה, מחכים, שנאמר ואת צנועים חוכמה. מה משותף? כל היגע. איפה שאתה מתאמץ בשביל התורה, וזה גם מה שאתה עושה כדי לבוא ללמוד תורה, וגם בתוך הלימוד, אתה נתקע לפעמים בקטעים קשים, שלא מובנים. אז אתה סוגר את הספר, אתה אומר, טוב, יאללה, היום קשה, כואב לי הראש, לא מבין, בוא נלמד משהו אחר. או שאתה מנסה להבין, אתה שובר את הראש, ולפעמים גם יצאת מהבית מדרש, לא פתור לך הבעיה. ואתה חושב על זה אחרי זה, ומנסה, ומתאמץ, עד שמתברר לך עומקה של תורה, להוציא סוד תורה לאורה. התורה הזאת שאתה יגיע עליה, היא תעמוד לך לנצח נצחים. ותדע לך שתורה כזאת, לא שוכחים מהר. תורה שלמדת כמו כיקיון דיונה, צ'יק צ'ק, נזכר, עובר, קורא, ברור, אין שאלות. שוכחים את זה מהר, צריך לחזור 101 פעמים. תורה שלמדת עם דם, זה נהיה לך חלק מה-DNA. לא שוכחים תורה שהתאמצת, שכאב לך, שרצית להבין, שפתחת ספרים, עוד פעם ועוד פעם, ואז היא הגיעה. ההבנה הגיעה בתורה. זה התורה הכי מתוקה, זה מתיקות התורה מה שמדברים, וזה התורה שנשארת איתך, לא שוכחים אותה מהר. כל הזמן הרמב״ם אומר, אתה רוצה לא לשכוח, זה תורה שבאה לך ביגיעה. על פי זה אפשר ליישב עוד משהו מהפרשה, פרשת תולדות. כתוב שיעקב אבינו, שרבקה הייתה מעוברת, אז בהתחלה חשבה שיש לה ילד אחד, והתרוצצו הבנים בקרבה, פעם אחת הייתה הולכת ליד בית עבודה זרה, וזה היה מבקש לצאת. ופעם הייתה עוברת ליד בית מדרש, ויעקב אבינו היה מבקש לצאת. שואלים חלק מהמפרשים, תגיד לי, למה יעקב אבינו כשהיא עברה דרך בית מדרש היה מבקש לצאת? הרי כתוב בגמרא במסכת נידה, שהעובר במעי אמו, נר דולק לו על ראשו, ויש מלאך שמלמדו את כל התורה כולה. אז למה כשהוא עבר ליד בית מדרש הוא ביקש לצאת? אם זה בשביל תלמוד תורה, הוא עכשיו לומד תורה בממדים של אין סוף. מה יש לו לחפש בחוץ? התשובה, הוא חיפש את התורה של הבית מדרש. למה? כי זה תורה שבאה עם יגיעה. זה תורה שבאה עם נידוד עיניים, נידוד שינה. זה תורה שבאה במאמץ. בשביל לבוא לבית מדרש, אתה צריך להתאמץ. בשביל להיות מרוכז בבית מדרש ולקנות את התורה, אתה צריך להתאמץ. זו תורה שאין לה תחליף. לשבת פה עם המלאך, עם הנר דולק לו על ראשו, זה תורה בלי עמל, בלי הגיעה. זה מתנה, זה לא שלך. אתה רוצה שזה יהפוך להיות שלך? אתה יודע איך זה נעשה שלך? ברגע שעמלת ויגעת. לכן יעקב אבינו קמה לצאת ללמוד תורה בתוך הבית מדרש, כי זה תורה אחרת. זו תורה שהיא קניינו של האדם. ולפי זה גם מיושב, יש גמרא בעבודה זרה, הגמרא אומרת שיש לתלמיד חכם, יש לכאורה פסוק שיש בו קושייה. כתוב, ובתורת השם חפצו, ובתורתו יהגה יומם ולילה. שואלת הגמרא, משהו פה לא מובן. בתורת השם חפצו, זה תורה של השם, או שזה בתורתו יהגה יומם ולילה? תורה של הבן אדם. אמר רבה, בתחילה היא תורת השם, אבל אחר שיגע ועמל בה, נעשית לו תורתו. לכן התלמיד חכם, בהתחלה כשהוא לומד תורה, זה תורת השם. אבל אחרי שיגעת ועמלת בתורה, זה נקרא ותורתו יגיע יומם ולילה, זה כבר תורה שלך. בתורה שלך, אתה מחבב יותר. אדם אוהב את שלו, איך אומרת הגמרא בבבא מציעא?
פרק המפקיד, אדם חביב לו קו שלו יותר מ9 קבין של חברו. מה שיגלת ועמלת עליו זה נקרא שלך. אם זה שלך אתה הכי אוהב את זה, אם זה שלך אתה הכי נהנה מזה, אם זה שלך אתה לא שוכח את זה לעולם. ומכאן העצה שנותנים הרבה פעמים לאנשים שיש להם איזה רצון להתקדם במשהו בעבודת השם, אז אומרים להם תלמד את ההלכות של אותו דבר. זה לא רק העזרה שכשאתה לומד את ההלכה, זה מאיר לך את העיניים ואתה לומד מה לעשות. כשאתה לומד משהו ומתאמץ עליו, אז בעצם קנית אותו, זה הופך להיות חלק ממך. במה שקשור אליך אתה כבר לא תזלזל לעולם. מה שהוא אתה, זה הדבר שאתה הכי אוהב בעולם. לכן לעולם כבר לא תעבור עליו. כשאתה לומד את ההלכה, שאתה משקיע על סוגיה, שיש לך קצת חולשה בה, איזה רפיון בה, אבל למה אתה פתאום טוב את העניין? זה נהיה תורתו. על תורה שלי אני כבר לא מזלזל. על תורה שלי אני כבר לא עובר. אז זה סוד העמל, סוד ההגיעה שאדם זוכה. הרבה פעמים אנשים עוברים קשיים בחיים. מי בענייני בריאות, מי בענייני חינוך הילדים, מי בענייני הבית שלו, מי בענייני הדעת והתבונה, להבין בתורה, להשיג בתורה השגות. הרבה פעמים יש קושי, וחושבים לפעמים שדווקא כשיש קושי, אז צריך פחות ללמוד. אז צריך פחות לנסות. הפוך, אתה יודע שהימים שיש בהם קושי, זה הימים שהם תחת כיסא הכבוד, זה הימים הכי הכי יפים שלך, זה הימים שבהם ההשגה שלך היא הכי גבוהה, היכולות שלך מגיעות למקסימום, והשכחה מאותה תורה שאתה תלמד בימים האלה, היא תהיה קרובה לאפס, היא תישאר איתך, זה תורה שתלווה אותך להרבה הרבה שנים. שהשם יזכנו ללמוד תורה, מתוך שמחה, עמל והגיעה וערך גדול, אמן ואמן.